יש רגעים שהחלום מתקרב, ובאותה נשימה מחלחל גם חשש, ויש קול קטן בראש שיודע שזה רק הלב שהולם ונרגש. זה הזמן לצעוד קדימה ולא לוותר. הנה יריית הפתיחה, זה הרגע לתת את הכל ויותר. הרגע שלי לנצח. יש רגעים שנגמר האוויר ופתאום לא ברור אם יש עוד קצת לתת, אבל בשנייה אחת זה יקרה. הראש יילחם ועוצמה תתפרץ. זה הזמן לצעוד קדימה ולא לוותר. הנה יריית הפתיחה, זה הרגע לתת את הכל ויותר. הרגע שלי